מילה בסמך, 4 אותיות. פעם, עד לא מזמן, המילה הזו לא נהגתה בכל רם. יש עדיין חוגים שבהם המילה נחשבת לטבו ומביאה מזל רע. ולכן קוראים לה בשמות עקיפים, המחלה הקשה, המחלה בידיעה או מחלה ממושכת. כן, אני מדבר על סרטן. כ-30,000 חולים מאובחנים מדי שנה בישראל, ויש כיום למעלה מ-200,000 אנשים ונשים המתמודדים או שהתמודדו עם סרטן או מזל דגים? מה יותר מתאים לי? אבל מה אם היינו אומרים לכם שיש דרך פשוטה ויעילה להפחית את שיעורי התחלואה באחוזים ניכרים? נשמע דמיוני? ממש לא. פעילות גופנית קבועה מקטינה באופן משמעותי את הסיכון לחלות. גם אם קיים סיכוי גבוה לחלות בעקבות היסטוריה משפחתית, סרטן השד, סרטן המעגל, סרטן לבלב, טוב, הבנתם את הכוונה. ומה לגבי מי שכבר מתמודד עם סרטן? גם לא עולה כדאי ומומלץ להתאמן. פעילות גופנית נמצאה יעילה להפחתת תופעות הלוואי של הטיפולים האונקולוגיים כמו תשישות, חרדה, דיכאון, וכן לשיפור התפקוד הגופני ואיכות החיים. בקיצור, אין הרבה דברים התלויים בידינו בכדי להקטין אקטיבית את הסיכון לחלות בסרטן. אבל מבין אלו שיש, פעילות גופנית היא לגמרי הדרך הפשוטה, היעילה והמוכחת כמקטינת סיכון. חשבו על זה בפעם הבאה שאתם מוצאים תירוץ לוותר על האימון במועדון או בבריכה.